שלום לכולם, מה נשמע? בסרטון הזה אני אתן הודעה קצרה ואחר כך נשחק משחק. מה זה הודעה? הודעה. הודעה זה מגפון. עם מגפון אפשר לתת הודעה. היי, שלום כולם להקשיב. הודעה חשובה, הודעה. זה גם הודעה בפלאפון. הודעה. הודעה קצרה ואחר כך נשחק משחק. מה זה משחק? משחק. יש כל מיני משחקים. הנה דוגמאות למשחקים. משחקים קובייה, משחקי קופסה. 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 משחקי קופסה. יש גם משחקי כדור. הנה כדור. יש כדורגל, כדורסל, טניס, כל מיני משחקי כדור. דרך אגב, כדורסל זו מילה מאוד מעניינת, כדורסל. כדורסל, השם של המשחק, כדורסל, הוא מאוד מגניב, כי הוא חיבור של שתי מילים חיבור, כדור וסל, כדורסל, כדור וסל, זה הסל וזה הכדור, ולמשחק קוראים כדורסל, אוקיי? אז בואו נתחיל. אוקיי, אז מה ההודעה שאני רוצה להודיע לכם? אני רוצה להגיד תודה. להגיד תודה לכם על כל התגובות שלכם. התגובות החיוביות, המעודדות. התגובות הטובות שלכם. מה זה תגובות? הנה תגובות. תגובות שאתם כתבתם. תגובות. תגובות. הנה תגובה, תגובות. תגובה זה בדרך כלל פעולה, זאת פעולה שהיא באה בעקבות משהו. יש המון פעולות. לדוגמה לדבר. לדבר זאת פעולה. לדבר זאת פעולה. לכתוב זאת פעולה. לכתוב. להקליד, לכתוב. זאת פעולה. לקפוץ. לקפוץ זאת פעולה. לקפוץ. בוינג. בוינג. לקפוץ. לקפוץ. גם ללכת. ללכת זאת פעולה. יש המון פעולות. אז התגובה שלכם היא תגובה של כתיבה. אתם כתבתם תגובה בעקבות הסרטון. כתבתם תגובה לסרטון. אז תודה רבה לכם על התגובות. הן מאוד עוזרות לי לעזור. התגובות שלכם עוזרות לי להמשיך. להמשיך לעשות עוד סרטונים. סרטון ועוד סרטון. עוד. מה זה עוד? אחד ועוד אחד ועוד. לעשות עוד סרטונים. תודה רבה. תודה רבה לכם. ועכשיו המשחק. המשחק הוא בגלל רוב, בזכות רוב. רוב כתב לי תגובה. זה רוב. הוא כתב לי תגובה והציע רעיון. הציע רעיון לסרטון.
ובזכותו, בגללו, עכשיו אנחנו נשחק. מה זה בגלל? בגלל רוב. לדוגמה, בגלל הגשם, יש שלוליות, שלולית, ברבים שלוליות, המון שלוליות, שלולית אחת, הרבה שלוליות. בגלל הגשם יש שלוליות, בגלל השמש יש לנו אור. בזכות השמש, בגלל השמש. בזכות השמש יש לנו אור. גם בזכות המנורה, האמת בחדר הזה יש מנורה. בזכות המנורה, בגלל המנורה, יש לנו אור. זה בגלל. אז בגלל רוב, בזכות רוב, אנחנו נשחק משחק. אוקיי, מה המשחק? איך קוראים לו? למשחק קוראים מה זה. What is it? מה זה? באנגלית, what is it? איך משחקים אותה? המשחק. אני חושב על מילה בראש, חושב. אני חושב, דוגמה יותר טובה אולי, בועת חשיבה, כמו שיש בקומיקסים. אני חושב על מילה בראש, ואסביר את המילה בלי לכתוב אותה ולהראות תמונות שלה. אני לא אכתוב את המילה ואראה תמונות שלה. לדוגמה, אם אני חושב על המילה גלידה, אוקיי? אז אני לא אכתוב גלידה. הנה תמונות של גלידה. אני לא אעשה את זה. אני לא אכתוב פה גלידה ואראה לכם גלידה. המשחק הוא כזה, אני אסביר לכם מה זה גלידה. לדוגמה, אני אגיד, גלידה זה אוכל, ואני אכתוב אוכל, זה מאכל, זה סוג של אוכל, יש המון סוגים של אוכל, יש המבורגר, יש שיפודים, פנקקים, יש פה חסה, עגבנייה. אז המילה גלידה זה סוג של מאכל, המאכל הזה הוא גם קר המאכל, הוא לא חם, הוא קר, המאכל הזה הוא קר, והוא טעים, הוא מאוד מתוק, כמו סוכר, יש בו המון סוכר. כן, אני מסביר את המילה גלידה על ידי תמונות ומילים, ממש כמו מילון שמסביר לדוגמה מה זה הרגש, מסביר מסביר מה זה הרגש. ככה אני אסביר ואשתמש בתמונות, ואתם צריכים לנחש, אוקיי? עכשיו פה זה השוס. יש פה איזושהי תחרות. מה זה תחרות? הנה תחרות, זה מרוץ, תחרות. יש מקום ראשון, מקום שני, מקום שלישי, יש פה תחרות, יש פה איזה עניין. איך? זה עובד ככה. אתם מקשיבים לי, שומעים אותי טוב טוב, את המילים ואת התמונות שאני מראה, ומנסים להבין מה זה המילה שאני חושב עליה. אתם חושבים, מנסים להבין, מקשיבים, מסתכלים. מה זה? אוקיי? ואז לדוגמה, אתם רואים את הסרטון. לדוגמה, הנה סרטון שאני מסביר איזו מילה. ופה אני מסביר מילה כלשהי. אז אני כותב אותה. ואז נניח שפתאום, אני יודע מה זה. פתאום הבנתם. נדלקה לכם הנורה. במוח, כן? נדלקה לכם המנורה. כן? המנורה נדלקה. אני יודע מה זה.
אז מה אתם עושים? אתם עוצרים את הסרטון, לוחצים על רווח, חוקר, לוחצים על רווח, למקש רווח, עוצרים, והולכים למטה לתגובות, וכותבים, מסתכלים על הזמן, 5:35, הזמן שמצאתם, שהבנתם המילה, כותבים 0:5:35, רווח, ואז את המילה שאתם חושבים מהי, לדוגמה גלידה, אז אתם כותבים ice cream. הבנתי שזה גלידה, יש. אתם יכולים גם לכתוב בשפות אחרות, זה לא משנה, העיקר שאתם יודעים מה המילה, אתם רואים מתי הבנתם את זה, כותבים את הזמן ואת המילה. אוקיי? ואז יש פה איזושהי תחרות מי הגיע ראשון, מי שני, מי שלישי, כן, יש פה איזושהי תחרות, איזה עניין, איזה משחק. יאללה, בואו נתחיל.